ובלמעלה מתפקיד, זה, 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 יש מלא סנטים. דאון. גדול. עדיף לא להסתכל כרגע. אתה רוצה להסתכל. עכשיו הוא נלחם פה עם מישהו מאחורינו, אליעד, שים לב. נבטוח. יו, יש צעדים עלי, שקט. גדול, אליעד. הנה, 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 אליעד. הנה, הנה, פה זה, שתיים, שתיים. דאון אחד. למה אני לא רואה? למה אין לי סימון? יש! סתם מה, יש! אהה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 ה